ושלום לכם צופים יקרים, מה קורה? זה אופיר ואנחנו משחקים בשרת שרת הגרמנית, בעבדתי קצת, נו מה קורה פה? והיום אני פה עם אורח דוד. היי, מה קורה? הנה דוד, היד הזה. והיום אנחנו הולכים לשחק משחק בשם ראש, שהוא יהיה בשתי חלקים. טוב, אז יאללה בוא. אוקיי, דוד יסביר לכם קצת על המשחק. אוקיי. רגע, אתה כבר שם? כן, תיכנס ל5. אני עוצר את ההקלטה עד שמתחילים את השרת. אוקיי. עד שנתחיל, כאילו, כי יהיה לכם משעמם לראות את זה. כשנתחיל, אנחנו נחזור אליכם וחוזרים. כן. וחזרנו אליכם. אוקיי, זה המשחק. דוד יסביר לכם איך משחקים. יש פה מישהו דומה לסקין שלי. תסביר להם איך משחקים. תסביר להם איך משחקים, דוד. אוקיי, אז רגע אני אתקרב קצת את המיקרופון אליי. יש לנו את תיבת המזל, תיבת המזל. תיבת מזל? כן, תיבת מזל. אני אוהב את זה. טוב, אתה רוצה שאני קצת אסביר להם? כן, תסביר להם. אוקיי. רגע, אני קצת אתקרב את המיקרופון אליי לפה. אל תשתה את זה באמצע, אחי. בסדר, סליחה חברים. אביב כאן? אביב? אני כאן. תגיד שלום ליוטיוב. שלום יוטיוב. יאללה, אז אני מתחיל להסביר. טוב, תסביר. אוקיי. ראש הוא משחק של קבוצה. יש שתי קבוצות ויש גם מגה ראש, שזה 4 קבוצות. כל אחד צריך להשיג איירון, אוקיי, ברזל, וגם, איך קוראים לזה? תזכיר לי? גולד. לא, אמרתי גולד. איירון, ברזל. וזהו. ובריק. איירון זה ברזל, אחי. ובריק. ובריק. אוקיי. ועכשיו אנחנו צריכים להגן על הדגל, שזה הדבר האדום הזה. תראה להם? הנה הוא. זה הדגל. זה הדגל שלנו שאנחנו צריכים לשמור עליו עם גלוסטון, שזה הכי חשוב. זה גלוסטון. כן, סליחה. אז צריך לשמור את זה, לעטוף את זה מסביב כקובייה, ואחר כך וגם צריך לבדוק מבצר. כמו שעכשיו אופיר הולך לבדוק מבצר. בין האפים שהייתי רוב החיים שלו. הקבוצה אחרת מתחילה כבר, יש לי 3 גולד, קח. אתה צלף יותר טוב. קח. אוקיי, יאללה. אוקיי, קח, זרקתי לך. תנסה להשיג גולד 1. סבבה. יאללה. אוקיי, אז הסברתי לכם. וגם במגה ראש אנחנו ניתן לכם את ה-IP של השרת הזה. זה שרת גרמני, אז לא לדבר עברית, אני מציע לכם. אם אתם רוצים, סבבה. כן, ואל תשאלו אותם אם הם נאצים. כן, אני רק מפחד שיתנו לכם בנו. כן. אבל סבבה. כן, אחד האדמינים, כל שיחק איתי, עשה לי טרול. אז אוקיי, נכון. כפי שאתם רואים, יש פה וילג'רים. תראה להם? הנה, וואי. כן. אלו הווילג'רים מוכרים לנו דברים שאנחנו צריכים, כמו לבנות את זה ולשמור על זה, לשמור על הדגל, וגם אני חייב קוביות. תקנה לי גלוסטון. אופיר, תגיד לי, אתה יכול קצת לשנות את הדיבור הזה? כאילו... קנה לי גלוסטון. פאק! בואי אלינו. תכין קשת. אני מכין קשת, אל תדאג. רגע אחי, יש לי בעיית אימא. ואנחנו חזרנו, כבר קרה לנו קצת פדיחה. נו זוז כבר, תביא לי גולד 1, אני שורף אותו. איפה הוא? שם? הוא שם? הנה, הוא תקוע כאן. איפה כאן? כאן. האיש הזה? כן, והוא לא נותן לנו דברים. הוא משיג את כל הדברים, לא רוצה. כן, הוא ייתן. תביא לי גולד. תביא לי גולד 1. גולד 1? גולד 1.
תביא. אני אוסיף לך, אל תדאג. תגיד לי רק אם הם באים. תביא לי את הקשת הקבוצה בינתיים. השנייה. תביא לי את הקשת בינתיים. את הקשת? כן. לא, אני רוצה לצלוב בהם. בינתיים. אני אחזיר לך אותה. הנה כן, הוא הלך. סבבה. יופי. אפשר להרוג. תשיג גולד אחד. רק גולד אחד וזהו? כן, רק גולד אחד. אני צריך. סבבה. יאללה. הנה הילד. הנה, תביא, אני רוצה זוז. לצלוב. אל תדאג. תשיג לי גולד. תשיג לי גולד. הנה, השגתי לך גולד, תביא תביא. אותו. בוא, קח. עכשיו תביא לי את זה. אוקיי, אני מתחיל לשרוף אותו. בא אליי לעזאזל, אוקיי, אני בא אליו מהצד הזה. שיט, עכשיו הוא בא מהצדדים. יאללה. הנה. צריך לעשות לו ככה. אני שורף אותו, לא מעניין אותי. מה, הוא לוקח את כל הדברים לעצמו, הוא לא מביא לנו כלום. טוב, שרוף אותו, אבל תיזהר עליי. הנה, הוא נשרף, אחי. מת. תמות. אוקיי. בוא עכשיו תראה, חומת אש. עוד שנייה הפלתי אותו. לא מאמין. ואתה תמות היום, אתה לא מבין? רגע, יש לי פה לאגים. שיט. אתה תמות. מתחיל להיות לי לאג. אני מת. אחי, קח את הדברים שלי. איפה אתה? אל תדאג, תביא תפסתי לי את אותה. המצית רק את המצית. תביא לי רק את המצית. תביא לי את רגע, המצית. הוא קונה, תביא מצית. איפה אתה? את המצית? קח. כן. רק את המצית? הוא לקח לי אותה. קנה מהר, תקנה לי. הוא זרק אותה. לאן? הוא זרק אותה לאוויר, לא יודע, החוצה. טוב, קח את הבגדים שלך, קח. תביא. קח. אני זורק לך. קח. אוקיי. זה לא כל הבגדים שלי. חסר לי. זהו. זה חסר לי. הנה. רגע, שלא אקח. וגולד. גולד. יופי, תביא לי 2 גולד. קח, יש לי רק אחד. והחרב שלך. תביא חרב. קח. בא? לא. אני בינתיים... רגע, אחי, תקנה הרבה כאלו. מה, אתה רציני? עכשיו עדיין לא שמרנו על זה? פאק. הוא היה. נו, מהר, בריק. נו, מה? אחי, אני חייב עוד גולד. מה יש בצ'סט? נעליים, וואו. חייב את זה. אחי, תחפה עד שאני אקנה. תקנה הרבה כאלו. תכתוב לו גולד. גולד אחד. אתה אני לא לא יודע הכי יודע אנגלית, אחי. אוקיי, גולד. 1. פליז. הנה, יש לי, לא משנה. לא משנה, שייתן לי לפחות. רגע. הוא צולב בנו! לא פייר. אני אצלוב בו לפני זה. יש לי, יופי. כמה זמן אנחנו מצלמים? טוב, 8 לא יודע. דקות. אל תדאג, אני אפגע בו. פגענו הרבה פעמים. מי הרג אותו? בן אדם הזה צלפניק. יש לנו צלף. אוי. לא סובל את הצלף הזה. מה, אתם רציניים? לא כיסיתם הכל בגלובסטון? עדיין לא כיסיתי. הנה, אני עכשיו מכסה, אחי. הנה, עכשיו. אחי, אני לא חייב כן. טובות. אוקיי, מהר. סבבה, מה אתה נרגש? מה זה? הם יורים בנו. מה זה? מה זה? בדיוק. שיט. אין לי חיים. הוא מעז לפגוע בי? כן, הוא מעז. הוא ברח מרוב. איזה שאנחנו גאונים. פחדן, מה? הוא לא יכול להתמודד מול צלפניק. הוא רציני, צלף, איזה פחדן. הנה, פגעתי בו. אוקיי, איזה פגיעות אני דופק פה. רגע, בוא נראה במי אני עכשיו אפגע. אוקיי, בצד הזה, ועכשיו בום! איזה צליפה. לא, אין לי חיים, אחי. אני חייב גולדן אפל. מאיפה קונים? בינתיים גולדן אפל. לא, הרגו אותי, אל תיגעו לי בדברים. אוקיי. הנה, הכל אצלי. וואי, הם לא מבינים שמתעסקים עם צלף? כאילו, הוא מפחד, אני בסוף יהרוג אותו.
את מי תהרוג? את האיש הזה. לא, זה ששמה. הנה, הוא אוקיי, פלט. קניתי 7 גולדן אפל, קח 3. תביא. תנקס, מן. What the fuck a chance mode. וואי, אני והוא פגענו בו זמני. מה זה? 3, 2, 1, לראות? בום, איזה פגיעה! איזה פגיעה! אני לא מאמין. איזה פגיעה. מה זה, אחי? פתאום יש אצלך רעשים. זה לא אצלי. אצל אביב? דימה הגיע? לא, נראה לך? דימה זה אח של דוד. כן. שונא אותו. מה זה? כולם שונאים אחים. במקרה שלי זה 2 אחיות. כן, 3, 2, 1, ולראות! וואי, עוד שנייה! 3, 2, 1, ולראות! נו, יאללה, כמה קפץ. גולדים יש? כמה גולד יש לך? נפלתי בן אדם! כמה גולד יש לך? שיט! אוי, למה לא שמת את הסביב? נפלתי, אחי! אני אתחיל לשים, תרגע, לא אמרתם לי. הייתם כל כך לחוצים. בוא'נה, בקושי... בוא תעזור. אוי, לא, צולפים בי. תביא, יש לך הרגו אותי, אל תיקח לי את הדברים. לקחתי, אחי. תביא נכון. לי את הקשת ואת החטא שלי. בתיבה. אני אביא לך הכל. אוקיי. קח. היה לך עוד את זה. 4 גולד היה לך את זה. אין זף. זה. היי, איפה הקשת? תן קצת לצלוף בהם יש לי וזהו. 7 גולד. בסדר. תן קצת לצלוף בהם, אוקיי? הנה, פגעתי. הוא פגע איתי, לעזאזל. אני פגעתי ראשון ואז הוא. לעזאזל. אוקיי, שמתי חומות מסביב. אני צריך עוד גולד אחד. תבקש ממנו גולד. כמו שרשמתי, תעשה T, ואז תסתכל, כתבתי גולד, פליז בון. הנה גולד. וואי, בטעות זרקתי את הקשת שלי. מזל שלא הפלתי אותה או משהו. יאללה, אני הופך להיות הצלה. יאללה, תביאו. אוקיי. פגעתי. הנה. מה זה לא צלף? אפילו בי הוא לא יכול לפגוע. רגע. איי, נו, רגע. הנה. גולד. גם אחד, ולראות פה! אוי, הוא פגע פה! יואו, איזה צלפניק יש לנו! גולד אחד. יש לי 14 גולד. איזה גדול הילד הזה. אני קונה את הקשת הכי חזקה. לעזאזל! אפשר, אם יבואו להתקיף אותנו, אפשר אותו? כי אני טוב בצלפות הזאת. אז מה? הנה, עכשיו יש לי מכה מדויקת. תביאו! הפלתי אותו! אני לא מאמין, אני לא מפיל אותו. 3, 2, יאללה, לראות? אוקיי. אוי לא. לא, הרגו אותי! אל תיגע לי בדברים. מה אמר כך? לקחתי אוקיי. אותם. פגעתי בו. אוקיי. הוא לוזר? וואי, אני פוגע פה מלא פעמים. אני זה שבסוף הורג אותו. אתה קולט? עכשיו הוא אוכל גונדל אפל. יש לי 5. לזל, מה זה היה למעלה? הוא הלך הפחדן הזה. עוד 2 הנה, דקות. אחת פה. עוד 2 דקות והחלק הראשון נגמר. כן. צופים בקרים, זה יהיה חלק ראשון. אז אנחנו נפתרים את זה. כן, צופים. אביב, אל תדאגו, בשנייה שזה נגמר אני מעלה עוד סרטון. כן, מה זה? אחי, וואו. קצת הגזמת. הוא יורד מלמטה. כולם עליו עכשיו. איי, זה פחדן. יורים פה שיט, אצלי זה לא חזקה, אז אני לא יכול לפגוע ישר. הנה, אני יכול. כמה פעמים אנחנו יורים בהם. נו, שיט, לעזאזל. עכשיו בוא נרד למעלה. טוב, אז לפי דעתי אני אסיים את הסרטון. טוב, אז רגע. חלק שני... רגע, אז יאללה, תן לי ביי לסיים. חברים. תסיים.